אני מפחדת מ-2012, ולא בגלל נבואות על סוף העולם. אני מפחדת מהמשך המדיניות הכלכלית הדורסנית ששוחקת את מעמד הביניים ופוגעת בשכבות החלשות. השיטה הקפיטליסטית החזירית אשר מונהגה על ידי ממשלת ביבי וממשלות ישראל לאורך שנים האחרונות מטיבה רק עם העשירונים העליונים על חשבון האנשים הפשוטים כמונו. מדברים איתנו על צמיחה במשק, אך במקביל לצמיחה זו אחוזי העוני רק עולים ועולים, והנטל על העשירונים התחתונים והבינוניים גובר. ואני שואלת, עם מי הצמיחה הזאת באמת מטיבה? לאיזה כיס מגיע אחוזי הצמיחה הגבוהים בסוף? בטח לא שלי ושלכם. אותו משק נשלט על ידי 18 משפחות ששולטות כ-50% מכלכלת ישראל. זה נתון אבסורדי שלא ייתכן באף מדינה מתוקנת. מראים לנו את אחוז האבטלה הנמוך, אבל מה שווה אחוז האבטלה הנמוך אם אותם אנשים עובדים לא מצליחים להתקיים בכבוד? אני לא רואה פה צמיחה, הכל כאן עובר. שמי יערה ואני חברה בקבוצת הבחירה, תנועת הבוגרים של תנועת הנוער המחנות העולים. ביחד עם עוד 30 חברים נוספים בחרתי להגיע לכאן, לאילת ולחבל אילות, ולהקים קיבוץ מחנכים. בתור אשת חינוך אני גאה בחברה הישראלית שהרימה ראש בקיץ האחרון ואמרה בקול ברור, לא עוד, לא עוד להסית אותנו אחד נגד השני. לא עוד ניצול ועושק, לא עוד עבדות מודרנית. המאבק החברתי התחיל מהדיור, אך היום הוא נוגע לכל תחומי החיים, בריאות, רווחה, זכויות עובדים וחינוך. בשנים האחרונות מערכת החינוך בישראל נמצאת במצוקה קשה מאוד. בפריפריה, כפי שכולנו יודעים, מצוקה זו קשה פי כמה. לא הגיוני שמערכת שאמונה על עתיד ילדינו נזרקת להשתתות ולא מקבלת את התקציבים הראויים. הפילוסוף היהודי מרדכי בובר אמר, הנוער הוא הסיכוי הנצחי לאושר של האנושות. אך היום במדינה לא נותנים לנוער להגשים את הייעוד הזה. כיתות הלימוד צפופות, המורים שחוקים, חוסר במחשוב ובטכנולוגיה. לא נותן לנוער שום סיכוי לצמוח ולהוביל בעתיד את המדינה. מקצוע ההוראה אולי המקצוע החשוב ביותר, ולמרות זאת היחס שמקבלים המורים לא ראוי למעמדם. המאבק הזה הוא שלנו, של כל שכבות וכל הגילאים, ומחר, בפעם הראשונה במאבק הנוכחי, הנוער הישראלי יצא לרחובות בקריאה ברורה לשינוי מערכת החינוך. יצאו בקריאה לנוער לא להגיע מחר לבתי הספר, ובמקום זאת לבוא ללמוד במאהלים ברחבי הארץ. הנוער הבין שהוא צריך לאחד כוחות עם המורים ולהיאבק ביחד על דמות מערכת החינוך. גם הנוער האילתי לא יעמוד מהצד ויגיע מחר לגד פרנקין לזעוק את זעקתו. שעל מנת לשנות את הנתונים המדאיגים האלה יש צורך בשינוי עמוק של המדיניות הכלכלית. ישנם צעדים ברורים שעל הממשלה לנקוט: הורדת המס העקיף, העלאת המס הישיר והגדלת הגירעון התקציבי. הדיון בישראל צריך להתמקד בגודל העוגה ולא באופן חלוקתה. חברים יקרים, הבועה התפוצצה, ישראל